לא נוח לי כל כך עם הסיטואציה, מתכוונת להתראיין, לא על בערי, אבל אני חושב שצריך, בעיקר בגלל שאני קורא ורואה סיפורים על מקום שקוראים לו בערי, אבל זה לא המקום שאני הייתי בו, ולא האנשים שהייתי איתם. תקרית בני הערובה בבית של פסי כהן בבארי, ללא ספק אחת המורכבות והקשות שידענו בשבעה באוקטובר, אולי הקשה ביותר במלחמה כולה. כמעט 5 חודשים אחרי, ונראה שהיצרים רק הולכים ומתלבים, השאלות הקשות עדיין פתוחות. בלב הסערה, תת אלוף ברק חירם, גיבור צהלי רב זכויות, מפקד אוגדה 99 שהקפיץ את עצמו ואת פקודיו, יצא אל התופת ולקח את הפיקוד על הלחימה הסבוכה בבארי. תחת פיקודו של חירם נורו אל הבית של פסי פגזי טנק, בשעה ששהו בו מחבלים רבים ו-15 בני ערובה ישראלים. רק 2 מתוכם יצאו משם בחיים. אני פוגש את ברק ועוד כמה מקציני החפ"ק סביב השעה 12 בצהריים בשובה. סביבות השעה 1 מתחילים להבין שהבעיה העיקרית שלנו היא בבארי, וכולנו חוברים בעצם בשער של בארי, בשער הכניסה לקיבוץ. אנחנו עומדים שם ומתחילים לארגן את הקרב, מתחילים קודם כל לבנות את התמונה, להבין מה קורה. ממש עמדנו פיזית על השער, חסמנו אותו, ויש בפנים הרבה יחידות. ועיקר הבעיה באמת זה איך שולטים בקרב הזה. החפ"ק מתמקם כאמור בשער הכניסה לקיבוץ, על מכסה המנוע של הג'יפ שהיה ברשותם. משם הם מתחילים לנהל את הקרב ולתאם בין הכוחות השונים. מתי אתם מבינים שבתוך כל הכאוס הזה יש גם אירוע של בני ערובה? התחלנו לקחת שליטה בין 3-4 אחרי צהריים. אני חושב שדי קרוב לזמן שאנחנו מגיעים, אנחנו מבינים שיש אירוע עם בית. ושהימם סוגר עליו. 5 אחרי צהריים אנחנו כבר מתחילים להיכנס לחושך. האירוע מפריע לנו ללחימה בהיבט הזה שהיה חשש גדול שעם החושך מחבלים יצליחו לצאת מהבית או יהרגו עוד אזרחים או יצליחו להיכנס למבנים אחרים ונאבד את המגע איתם. ויש גם ירי בתוך הבית. בהבנה שלי, לפחות זה מה שחשבתי לעצמי, אני לא חשבתי שיש שם עוד אנשים חיים בכלל. עוד נחזור לעדותו של אשי, אבל קודם ננסה לעשות סדר בעובדות שידועות על מה שהתחולל בביתה של פסי באותן השעות. בתוך הבית התבצרו משעות הצהריים מחבלים רבים ואיתם 15 בני ערובה. בשלב מסוים פנו המחבלים בסיועה של אחת מבנות הערובה למשטרה ודרשו לאפשר להם נתיב מילוט לעזה. לאחר הגעת כוחות למקום התחילו חילופי אש כבדים, כך היא שחזרה את אותם הרגעים בתחקיר זמן אמת. פתאום עובר פה ג'יפ, שאתה מזהה שזה צבא או משטרה, ותוך 2 דקות מתחילים לעוף כדורים. אני כנראה מהבעלה נכנסת ממש לפנים הבית. מה יש? בוודאות? אי אפשר לתאר. כמויות של תחמושת, הכל מתחיל ליפול, רסיסים, עובר לי פתאום, תוך כדי שאני שוכבת, כדור ככה. תשמע, אז אני מבינה מה זה כדור. אז אני מבינה שמהאירוע הזה אי אפשר לצאת בחיים. אחרי הצהריים החליט אחד ממפקדי המחבלים, חסן, להיכנע ויצא מהבית כשבידיו יסמין פורט. הוא ניסה לכרוז למחבלים שעדיין התבצרו בבית. يا شباب احنا خلصنا علينا سلمين اطلعوا سلمين المخبلين لو نخنقوا وخلوفي الاش الكبدين نمشخوا ومعلخان كحول انا راي لفخوت 2 من بني الاروبه موصين ات متام بشوت العرب المقدمات اجي على الزيره تانك اسرائيلي بيتم انا رايت تانك انا سمعت اني قمرت لاحد الشوترين ما هولخين ليروت بغاز של טנק יש בני ערובה בחוץ אומר לי לא זה רק בשביל שהיחידות כול לפרוץ את הבית מרידים קירות אני יכולה להגיד לך שירו 3 פגזים אם אני הייתי פה והם הורו לפה הכל רעד ואני זוכרת שזה מעורר בתהיות בתחקיר שהתפרסם בניו יורק טיימס סיפר תת אלוף ברק חירם של ירי הטנק קדם ויכוח בינו לבין מפקד כוח הימם שהיה במקום. האחרון טען שעוד מחבלים עשויים להיכנע. חירם לעומתו רצה לסיים את האירוע לפני החשיכה. דקות לאחר מכן, כך לפי דברי חירם עצמו בתחקיר, ירו המחבלים RPG אל עבר הכוחות. וחירם הכריע, המסע ומתן הסתיים. הוא הורה למפקד הטנק לפרוץ את הבית גם במחיר של פגיעה באזרחים. מתוך הבית, מחולצת בחיים רק ניצולה נוספת אחת. וחלק מהאמצעים שנוקטים בהם. וכשאתה רוצה לגרום למישהו להיכנע, או לצאת מהבית,
אתה צריך ליצור איום כלפיו. ומה שהיה לנו זה לא היה איום. הכי חשוב זה להצליח להיכנס כמה שיותר מהר, כי אולי ככה תצליח לעצור את הירי בבני ערובה נוספים. היה ירי בתוך הבית, ויכולת אפילו שהייתי מחליט במקומו להיכנס קודם, לא יודע, זה דברים שקשה להחליט בסיטואציות האלה, אבל בסוף אתה צריך לעשות החלטה בין חיים לחיים. אגב, לא שלנו, לא חושבים על חיילים ברגעים האלה, אלא אזרחים שצריך להציל אותם. אנחנו מדברים אחרי שבוצע לשם ירי מקלעים כבד, אמצעים שהימ"מ כן הביאו איתם והפעילו אותם, ולמעשה המצב לא רק שלא משתנה, הוא מחמיר. וכשהמצב מחמיר, אתה מבין שכנראה האפשרות היחידה להציל אנשים זה כניסה מהירה לתוך הבית. וחלק מהאסקלציה באמצעים זה גם שימוש בירי טנק. טוב, בוא נתחיל לסחוק ביחד האוכל, אירוע בום. להבנתי יש סדר גודל של 14-15 מחבלים, אחד אצלנו, ו7-8 בני ערובה, אבל גם זה מספר משתנה. זה מחבל תבוצח לבית. להערכתו של אשי, לא אש הטנק היא זו שהביאה למותם של בני הערובה שהיו בתוך הבית. למיטב הבנתי, הפגז של הטנק פגע גבוה, מעל הקורות של הבית, כך שאני באמת לא חושב שמישהו נפגע ממנו. יותר מזה, אני הייתי בבית אחרי. גם פה אני לא חושב שמישהו נפגע מירי הפגז פנימה. גרסאות אחרות של אנשים שנכחו במקום דווקא כן קושרות בין ירי הטנק לבין מותו של בן ערובה אחד לפחות. זה גם אנחנו יודעים כמעט בוודאות שנורה פגז על הבית ולא ליד, למרות שיש כל מיני זה, ואנחנו גם יודעים בוודאות שהיו אנשים חיים בתוך הבית כשנורה הפגז, וגם אנחנו יודעים בוודאות. האם הם נהרגו דווקא מהפגז הזה או נהרגו מהאש שהוא הצית בבית או לא, אני לא יודע. תראה, הקירות פה מדברים. זה פקודה שאני מוכן לשלם מחיר שאנחנו נהרוג אזרחים שלנו בתמורה למשהו אחר. מהו המשהו אחר? להתקדם מהר. למה? למה? הצלנו בוודאות מישהו בזה שהראינו פה פגז? אולי היינו מצילים בוודאות מישהו אם היינו מכניסים גדוד לפה? אולי היינו מצילים מישהו בוודאות אם היינו מביאים עוד טנק? אני לא יודע. כלומר, אתה כרגע לא מצליח לעלות על הדעת איזושהי תשובה שמניחה את הדעת ללמה להחליט על הפעולה הזאת. נכון. אני לא... קשה מאוד לשפוט לפי כמות הכאוס שהייתה פה, והיה פה כאוס, היה פה הרבה ירי מכל כיוון, והיה פה כוח אש מטורף של המחבלים עצמם. קשה מאוד לשפוט בסיטואציה כזו. אבל גם בסיטואציות מאוד קיצוניות אמור להיות איזשהו סט ערכים מסוים, איזשהו בסיס ערכי שעל פיו מתקבלות החלטות. אם ההחלטה הזו אכן, הפקודה הזו אכן ניתנה, אני עדיין אומר אם, כי עוד לא היה תחקיר ואני רוצה לשמוע את זה מתחקיר. יש פה פקודה שחורגת מהנורמות האלה. אני אוסיף גם שאין לי שום עניין אישי עם ברק חירם, אני לא מכיר אותו, אני בטוח שהוא מפקד מאוד מוערך, הוא גם הגיע לפה ולקח אחריות על האירוע שנקרא בערי. ועם זאת, אם בתוך כל הסיטואציה הזו, הוא לקח החלטה שהוא לא היה אמור לקבל, והוא נתן פקודה, שהיא פקודה בלתי חוקית בעליל, הדבר הזה חייב להתברר עד תום, ועד שזה מתברר, היה ראוי שהוא לא יקודם, בטח לא להיות מפקד אוגדת עזה. עברנו ביחד עם כוחות אזרחיים. מינויו של ברק חירם למפקד אוגדת עזה סוכם עוד לפני המלחמה, אך ברקע קריאתם של בני המשפחות להשהות את המינוי עד להשלמת התחקיר, פורסם השבוע כי בצהל בוחנים למנות את חירם לתפקיד מטה. לפי גורמים בצבא, חירם בעצמו העלה את האפשרות הזאת, לנוכח התחושות הקשות כלפיו. זה בלון ניסוי שהצבא מעלה יחד עם ברק חירם, ואנחנו מבינים איך הדברים עובדים. אמרו לו, והוא הבין כנראה, שלהיות מחר מפקד אוגדת עזה יהיה לו מאוד קשה, כי התושבים פה יש להם הרבה שאלות, והם לא ייתנו שקט ולא ייתנו מנוח עד שהשאלות האלה יתבררו. אז אולי זה יראה יותר טוב וזה, אם זה יבוא ממנו, שהוא מחליף תפקיד. לא. להגיד, אנחנו עכשיו מחליפים תפקיד כדי שתהיו בשקט, יעבור הזעם, לא יעבור זעם. יש לנו זעם. לצערי, ברק חירם נכנס בתוך קו הזעם הזה.
הם יכולים, כמו כל דבר, כמו כל משפחה שכולה, צה"ל משתדל תמיד לעשות תחקירים, נותן את המידע, אבל מכאן ועד לשפוט מי ראוי, מי לא ראוי, מי עשה החלטות שבלתי מתקבלות על הדעת, או כפי שקוראים להם, בלתי חוקיות בליל, אין חוק בכלל במקום הזה, אין שום דבר, אין שום תקדים שעובד. הכל קורס, השמיים נפלו עלינו. צבא צריך לעודד לא רק גבורה והקרבה, לעודד גם יכולת לקבל החלטות נועזות ולתת להם גיבוי. ואם אנשים יהיו במצב של חרדה מלקבל החלטות נועזות, מי יודע לאן נגיע? אל מול הקולות שקוראים להשהות את המינוי של ברק חירם, נשמעים גם קולות רבים של תמיכה בו, בין היתר לנוכח גבורתו והדרך המרשימה שעשה בצה"ל. כמפקד פלגה באגוז הוא נפצע קשה במלחמת לבנון השנייה ואיבד את אחת מעיניו. בהמשך דרכו היה מפקד עוצבת הגולן ומפקד חטיבת גולני, איש של אנשים, חוזרים ומספרים עליו מכריו. אני מכיר את ברק מהאירוע שהבן שלי נהרג בו. ברק הקפיד לבוא אלינו, השתדל להגיע לכל אירוע הנצחה שעשינו. זה מראה על בן אדם שאכפת לו, שחיי אדם הם חשובים, ולא שחייל נהרג וזהו, אנחנו באים לנחם, ושנה, שנתיים אחרי זה בעצם אנחנו שוכחים. אני חושב ש18 שנה וליווי צמוד כזה מראה איזה שהם ערכים. אני לא חושב שזה משנה אם מה שאתה בוחן זה אירוע ספציפי של כשל. כי בסוף קרה פה אירוע של כשל שצריך לתת עליו את התשובות, ואז לפיו לבחון מה משנה. בואו תבדקו מה היה, ואז תגידו מה הם הטיעונים לעונש ומה הם הטיעונים לזכות. בסדר? אבל להגיד את כל הטיעונים לזכות ולהגיד בגלל זה לא צריך לתחקר עכשיו? כך או כך, בהיעדר תחקיר צהלי מקיף, סימני השאלה הללו יישארו פתוחים, ובני המשפחות של בני הערובה יאלצו להמשיך ולהיאבק כדי למצוא תשובות. הבית הזה ימשיך לעמוד עד שאתם תקבלו תשובות. כן. כן. עד שיהיה תחקיר, הוא יעמוד. זה לא קל. זה לא קל. היינו רוצים להמשיך מזה הלאה, שפרקו את הבית, שהתחילו לבנות פה מחדש. אנחנו לא רוצים גם לא לעכב את הקיבוץ ולא לשמור את הזיכרון הזה ככה. אבל אנחנו שומרים על התחקיר, לדעתי. אפשר לתחקר בלי הממצא המרכזי, שהוא הבית. את האנשים כבר אין לנו. אני אומר בלב שלם, אני חושב שתושבי בארי ובכלל חווים חוב גדול לברק. אם הוא לא היה מגיע ומארגן את הקרב באופן שהקרב התארגן, אני חושב שהיינו עם תוצאות הרבה יותר קשות שם. יש עוד הרבה פרטים שאנחנו בעצמנו לא מכירים. 1,300 תושבים, סדר גודל של 150 מחבלים שאנחנו נתקלנו בהם והרגנו אותם תוך כדי הקרב, נוספים שיצאו החוצה. זה קרב בהיקף גדול, אנחנו נרצה ללמוד ולתחקר. אם שגינו, אני מניח שכל אחד מאיתנו יגיד שהוא מתנצל ומצטער, שגינו קבלת החלטות, אבל אני חושב שדבר אחד עמד לנגד עינינו כל הזמן בקבלת ההחלטות, זה אזרחים שצריך להגיע אליהם ולחלץ אותם. ולא שום דבר אחר.